It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Da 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 da. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Da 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 da. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. והנה כאן מתחיל המשחק פוקר הראשון שלנו. מחלק את הקלפים בשביל לראות מה יש לכל אחד בידיים. אסף עם 8 קינג, גל קרני עם 6-10, ניב קטבי עם מס 6, דניאל יוסיפוני עם 9-5 אותו צבע, קלף מאוד חזק, וסגי עם 10-8. והנה כאן מתחיל לנו המשחק, כל אחד שם את השקל פתיחה שלו. והנה הדילר פותח את הקלפים. 10, נסיך, אס. קטבי עם זוג אסבט כמו שראינו, וסגי עם 10. הדילר פותח עוד קלף. והקלף הזה הוא אס. לקטבי יש אס 6, אבל בינתיים הוא לא יודע מה לעשות כי יצאו לו רצף של 2 זוגות. יוסיפון מעלה? אני לא מאמין. ונגמר המשחק וקטבי לקח את הקופה. איך דבר כזה הגיוני? שאף אחד לא נכנס איתו. אבל קטבי היה עם אס. עדי דרשו, מחלק את הקלפים. מחלק. עכשיו בוא נראה איזה ידיים כל אחד יקבל. כולם צריכים לשים את השקל פתיחה של המשחק. סגי, מס 6 אותו צבע, אס נסיך אותו צבע, אסף עם דמה 4, קרני עם 9-6 אותו צבע, קטבי עם 6-4. והמשחק צריך לצאת לדרך, אבל לא ידענו מה הקלפים של יוסיפון. יוסיפון לא מראה את הקלפים. הנה הוא מראה 3 קינג. זה הקלפים של יוסיפון. קטבי יוצא מהמשחק אחרי שהעלו 5. יוסיפון מעלה ב5 מעליי, אבל הוא לא יודע שלי נפתח זוג 9. ואני נכנס עם יוסיפון ונפתח כבר 4 קלפים על השולחן. אני מחכה לעוד קלף לצבע, עוד קלף לקנטה, ויצא לי הקנטה. ויוסיפון עכשיו עם זוג גבוה מנסה לבלף, הולך הביתה. הוא לא מוכן לשים את הכמות שאני שמתי. ויוסיפון יוצא מהמשחק וקרני לוקח את הכסף. והנה התחלנו משחק חדש. האם זה היה המשחק האחרון? האם זה היה המשחק הראשון? אחרי שעה משחק, יוסיפון עם 8-5, אסף עם קינג 7, ואני עם 7 אס. נפתח 8-7-7, קלף צבע לקטבי, אסף עם שלישיית 7 ואני עם שלישיית 7. מה קורה במשחק הזה? נפתח קינג! לאסף יש פול, לקטבי עדיין אין צבע, הוא מחכה אבל הצבע כי אנשים רק שמו שקלים. איזה משחק, איזה משחק, איזה משחק. סגי עם זוג קינג, איזה משחק מטורף יש פה. שמים 5 שקל, קטבי ממשיך להיכנס עם הקלף לצבע. הוא לא יודע אם יצא לו, הוא לא יודע מה יהיה לו. ואנחנו נמשיך את המשחק עם הקלף האחרון. איזה משחק מותח, איזה משחק מותח. צבע לקטבי, לקרני יש פול האוס, כי 7 אס. לקח את אסף ולקח את קטבי. איזה משחק. וקטבי שם את האולין, ואסף שם את וקטבי בא לקחת את הכסף עם הצבע, אבל עדיין אף אחד לא ענה. יוסיפון סתם נכנס, סגי נכנס עם זוג קינג, אבל מה קרה פה בעצם? קטבי מבין שהוא הפסיד את המשחק, שיש לי את הפול האוס קינג, שיש לי את הפול האוס 7 אס. קטבי בהלם, קטבי לא מאמין, בשוק, וככה הסתיים לנו המשחק. איזה מקום יצאת? שלי. שני. אתה יכול לספר לנו למה נכנסת עם כל הכסף בבום? איך נפלת? יש לי משהו מלמעלה, אמר לי תיכנס. הוא משקר עליך בשביל לך. אני מבין.
לא יש לי תחושות שהוא מפלף. אתה מבין? ככה זה החיים. בסדר, אתה יודע, בכל זאת, גל קרני הוא שחקן מאוד טוב. אתה עדיין צריכים לכבד אותו וזה... וכשאתה רואה אותו נכנס עם האולין, זה אומר שקצת צריך להירגע, לא? לא במקרה שלי. לא? אתה כל הקופה קדימה? אולין. שיהיה יהיה. הבנתי. ואחרי זה איך הרגשת כשהפסדת? תשמע, הרגשה של ההפסד זה הפסד, אין מה לעשות, אתה בטח מכיר, אתה רואה מכבי תל אביב, אתה יודע מה זה. הבנתי. איך להפסיד גביע, אתה יודע איזה כואב זה. סבבה. תודה רבה, דניאל. שלום אסף. שלום. אתה יצאת במקום השלישי, נכון? מה, ספר, איך הפסדת? איך? היית קרוב, היה לך פול האוס. כן, אבל גם לגל קרני שהוא שחקן מאוד טוב דרך אגב, היה לו פול האוס עם מס, שזה קלף יותר גבוה מכיר. איך הרגשת אחרי שהפסדת? זה היה מאוד מבאס, כי אתה יודע, קלף אחד שיותר חזק משלי. כן, יכלת להרוויח גם יותר. כן. איזה מקום סיימת בפוקר? וואלה, סיימתי מקום רביעי. אלוהים יודע איך. שמע, אני הרגשתי מאוד חזק עם הצבע שהיה לי, כי צבע זה נחשב יד חזקה. ואני לא... כנראה המזל לא הולך לטובתי שהיה לכמה מכם פול האוס. וואו. שלום סגי. אהלן. איזה מקום אתה יצאת במשחק? אני מקום 50. 50? כן. ובעצם, ספר איך הפסדת? אני הפסדתי נראה לי בגלל הייתי יאיר מדי. הבנתי, יאיר. זרקתי מהר מדי את הכסף וחשבתי שיש לי קלפים טובים, אבל כנראה שטעיתי. איך הייתה הרגשה להפסיד? הרגשה לא נעימה. אתה מרגיש שכל האימונים שעשית של הפוקר לא משתנים לך, ובעצם הפסדת כי אתה לא טוב במשחק הזה. אבל כל הכוח פה וכל היופי שאתה מנסה ונופל כמה פעמים, אבל בסוף נצליח. וזה שהפסדת עכשיו, זה אומר שאתה תמשיך גם בעתיד? ברור שאני אמשיך. אני אמשיך לשחק עד שאני אצליח להביא את המכה. אוקיי, תודה רבה. שלום גל קרני. שלום ניב. הזוכה הנכבד. מה, איך הלך לך המשחק? הלך לי מאוד מצוין. כן, הרגשת חזק? הרגשתי שאני מאוד חזק, כן, אני משחק הרבה מאוד זמן. והרגשתי שאתם או מבלפים או משהו כזה. הרגשת את היכולות שלך, כן?